שלום לכולם, כאן מיקי כץ, מנהל תחום הדיי טרייד במכללת פסגות. היום נעבור על שלוש עסקאות מחדר המסחר מהשבוע החולף. הראשונה על הגרף, מניית ETE, גרף 5 דקות בימין, גרף יומי בצד שמאל, באסטרטגיית one shot one kill, מתחת ל-65 דולר. המניה הייתה רשומה בחדר המסחר בפתקית הצהובה, מתחת ל-65, נכנסה ב-8:15 באותו היום, שברה את המספר העגול, ירדה בקלות חצי דולר, ומי שהשאיר חלק האחרון בכניסה כמו שאנחנו לומדים, יכל למקסם כאן ולהגיע לרווח של כמעט דולר בעסקה הזו. כאן נכנסת החשיבות הענקית שלכם בתור סוחרים עצמאיים, אחרי שקיבלתם את הנתונים בחדר המסחר, עדיין רצוי להמשיך ולעקוב, לא מעט עסקאות נכנסות גם בהמשך היום, וזו עסקת מתנה פשוט. המניה השנייה גם ביום שלישי האחרון, שכרנו יחד בחדר המסחר, מניית VTR, גרף 5 דקות בימין, גרף דקה בצד שמאל. המניה באותו היום התחילה בירידות, תיקון טכני בריא, עצירה על רמת ה-VWAP. מכאן ביצעה התכנסות על ה-63.5. אנחנו נכנסנו מתחת לשבירה, כאשר הסטופ שלנו הוא סך הכל 8 סנט סיכון. המניה נופלת למטה בקלות, משיגה גם את היעד הראשון וגם את היעד השני. אם סיכנתם 50 דולר בעסקה הזו, לקחתם לפי גודל הסטופ 625 מניות, זה כמעט 190 דולר בפחות מ-40 דקות. והמניה האחרונה שנדבר עליה היום, NCR, מיום חמישי האחרון. אסטרטגיית ריברס על גאפ, המניה פותחת בגאפ דאון ענק ומתחילה לטפס ב-5 דקות כלפי מעלה. אנחנו עוברים לנרות של דקה לחפש את ההתכנסות. כאן כמו שאנחנו רואים לא הייתה באמת התכנסות, אבל קצת לאחר הירידה שלה היא נעצרה על ה-31.75 עם סטופ של 2 סנטים בלבד. כאן בסיכון של 50 דולר בלבד לקחתם 2500 מניות, וזו החשיבות הענקית. הסטופ פה קצר, היעדים קצרים, כמות המניות צריכה להיות בהתאם. בירידה הזאת המניה השיגה 13 סנטים, שזה פי 6 מהסיכון, אבל היה מאוד קשה לממש כי היא קפצה את זה בבת אחת. לאחר מכן בנר הבא היא כבר נתנה את האפשרות למימוש. מי שהיה מרוכז הספיק לממש כאן, וגם כמה נרות לאחר מכן היא נתנה עוד הזדמנות למימוש. על החשיבות הענקית של כמות המניות אנחנו מדברים בקורס בדיוק מהסיבה הזו. מימוש בהתאם ליעדים נתן כאן עסקה של 150 דולר לפחות בפחות מ-10 דקות של מסחר. השבוע בחדר המסחר נשתמע 3 פעמים, יום שני, רביעי ויום שישי. שימו לב להגיע מוכנים, מרוכזים. אנחנו נשתמע בקרוב. שבוע מוצלח לכולם, להתראות.